ילד בשם הנסיך תמינו רץ דרך יער אפל כשדרקון בעקבותיו. בדיוק כשהוא נעמד על רגליו האחוריות ועומד לטרוף אותו, מופיעות 3 נשים היסטוריות והורגות את הדרקון בקריאת קרב אימתנית. כך מתחילה יצירתו של וולפגנג עמדאוס מוצרט, די צאוברפלטה, או חליל הקסם. זהו זינגשפיל מעולם הפנטזיה, סוג של אופרה עממית עם מוזיקה ודיאלוגים, שעלתה לראשונה בווינה ב-1791. למרות שהיא נראית כמו אגדה ילדותית, האופרה המורכבת הזו מלאה בסמליות חתרנית, וכיום היא נחשבת לאחת מהאופרות המשפיעות ביותר בהיסטוריה. המפגש של תמינו עם הדרקון הוא רק תחילת מסעו. 3 אנשים מזמנות את מנהיגתן מלכת הלילה. היא שולחת את תמינו למסע, להציל את ביתה פמינה מידי המכשף האכזר, זרסטרו. וכדי לעזור לו במסעו, היא נותנת לו את חליל הקסם. תמינו מוצא את פמינה במקדש של זרסטרו. אבל מאחורי קו האויב, תמינו ופמינה מגלים שהם נמצאים בצד הלא נכון. מלכת הלילה בעצם רוצה להוביל את העולם לאפלה. כל מה שתמינו חשב שידע לא היה נכון, והוא התמלא בספקות ובבלבול. וכך מתחיל מסע חדש עבור תמינו ופמינה. הם צריכים לעבור 3 מבחני חוכמה, ורק אז יוכל היום להביס את הלילה. בעזרת כוחות הקסם של החליל, 2 הצעירים עומדים במבחנים ומתגברים על הניסיונות של המלכה להכשילם. לבסוף הם מתקבלים למקדש לאחר שהשיבו את האיזון לממלכה. אלמנטים רבים באגדה המוזרה הזו נוצרו בהשראת מעורבותו של מוצרט עם הבונים החופשיים, רשת של ארגוני אחווה ברחבי אירופה. חלק ניכר מההיסטוריה, הסמליות והטקסיות שלהם, הגיע מימי הביניים, אבל בתקופתו של מוצרט, הבונים החופשיים הושפעו גם מהאידיאלים של אירופה במאה ה-18, רציונליות, הומניזם וספקנות כלפי גורמי סמכויות מסורתיות, כמו המלכות והכנסייה. סמלי הבונים החופשיים ורעיונות עידן הנאורות מצויים לכל אורך האופרה. אם זה נשמע כמו תיאוריית קונספירציה, זה משום שבאותה תקופה כך באמת חשבו, אבל כיום לוקחים את זה די ברצינות, ונכתבו על כך הרבה מאמרים אקדמיים. לדוגמה, חלק מחוקרי מוצרט מאמינים שמלכת הלילה מסמלת את מריה תרזה, הקיסרית של האימפריה הרומית הקדושה, שהתנגדה לתנועת הבונים החופשיים ואסרה עליה באוסטריה. למרות שישנו ויכוח מתמשך לגבי המשמעות הספציפית, הפרשנות ומיקום הרפרנסים לבונים החופשיים, החוקרים מסכימים שהם קיימים ונמצאים שם במכוון. אחד הסמלים הללו הוא המספר 3, שייצג עבור הבונים החופשיים איזון וסדר. קל כמובן לאתר את המספר 3 בכל סיפור, אבל הוא במיוחד בולט בחליל הקסם. 3 מבחנים, 3 נשים, 3 רוחות ו3 דלתות. חלק ניכר מהמוזיקה כתוב בסולם אי במול מז'ור, שבמפתח שלו יש 3 סימני במול. ובאופן היסטורי, טקסי הבונים החופשיים החלו עם 3 נקישות. האופרה מתייחסת לכך באמצעות פתיחה עם 3 אקורדים אציליים, הכוללים גם הפוגות דרמטיות. האקורדים האלה, החוזרים במהלך האופרה כולה, משמשים מטרה נוספת. הם משקפים בקטן את הקשת הדרמטית של האופרה. האקורד הראשון, אי במול מז'ור, נמצא במצבו היסודי, פשוט ולא מקושט. הוא משקף את הקול הילדותי של הנסיך תמינו, שבתמימותו מקבל את כל מה שהמלכה והאנשים אומרות לו, ללא פקפוק. האקורד השני הוא סי מינור, בעל הצליל הלא נעים שמשקף את העצב והספק של תמינו באמצע האופרה. כשעולמו ותפיסותיו על טוב ורע מתהפכים לחלוטין. הטוב והרע הם רק 2 מהניגודים הקיצוניים באופרה. היא כוללת את התווים הגבוהים והנמוכים ביותר הקיימים באופרות. יום ולילה. מנגינות כלילות ומוזיקה מורכבת המקדימה את זמנה. הנושא המרכזי באופרה עוסק באיזון הקיצוניות לצורך השגת הרמוניה מושלמת. כדי לשקף זאת, אקורד הסיום בפתיחה משיב את הסדר המוזיקלי על כנו. הוא חוזר לאי במול מז'ור המנצח, אותו אקורד איתו התחלנו, אבל בהיפוך. כלומר, מוצרט העביר את התו התחתון למעלה. למרות שהוא שומר על ההרמוניה המקורית, האקורד נשמע גבוה יותר ומצביע לעבר נאורות. זה דומה לתמינו, שעובר את המבחנים
ובכך מחזיר את האיזון לממלכה, בעודו נהיה חזק, חכם ושלם יותר. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.